השלב הבא בתהליך הגאולה עתיד להיות החזרה של העם היהודי למצבו של אדם הראשון קודם החטא. כך מתארת התורה את המהפך הרוחני שהתרחש אז בעולם. ומל אדוני אלוהיך את לבבך ואת לבב זרעך, לאהבה את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך למען חייך. הרמב"ן מסביר את הפסוק המתאר את מילת הלב, ומל השם אלוקיך את לבבך, ונראה מן הכתובים עניין זה שאומר כי מזמן הבריאה הייתה רשות ביד האדם לעשות כרצונו, צדיק או רשע, בכל זמן התורה כן, כדי שיהיה להם זכות בבחירתם בטוב ועונש ברצותם ברע. אבל לימות המשיח תהיה בחירה בטוב להם טבע, לא יתאווה להם הלב למה שאינו ראוי ולא יחפוץ בו כלל. והיא המילה הנזכרת כאן, כי החמדה והתאווה עורלה ללב, ומול הלב הוא שלא יחמוד ולא יתאווה. וישוב האדם בזמן ההוא לאשר היה קודם חטאו של אדם הראשון, שהיה עושה בטבעו מה שראוי לעשות, ולא היה לו ברצונו דבר והפכו. זו אם כן השלב האחרון לקראת סוף האלף השישי, קודם תחיית המתים. וממשיך הרמב"ן, וזו שאמר הכתוב בירמיה, הנה ימים באים נאום השם, וחרתי את בית ישראל ואת בית יהודה ברית חדשה, לא כברית אשר קראתי את אבותם, כי זאת הברית אשר אכרות את בית ישראל אחרי הימים ההם נאום השם, נתתי את תורתי בקרבם ועל ליבם אכתבנה, וזהו ביטול יצר הרע ועשות הלב בטבעו מעשהו הראוי. וכן מתנבא הנביא יחזקאל, ונתתי לכם לב חדש ורוח חדשה אתן בקרבכם, ועשיתי את אשר בחוקי תלכו, והלב החדש ירמוז לטבעו, והרוח לחפץ ולרצון. רבי אליעזר הגדול במדרש פרקי דרבי אליעזר מתאר את שעתיד להתרחש לעתיד לבוא. לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא מסיר את עורלת הלב מעליהן, ואינן מקשין את עורפם לפני בוראם, שנאמר, והסירותי את לב האבן מבשרכם, ונתתי לכם לב בשר, ואומר, ומלתם את אורלת לבבכם. וכן אמרו רבותינו במסכת סוכה, תנו רבנן, ואת הצפוני ארחיק מעליכם, זה יצר הרע שצפון ועומד בליבו של אדם. הנביא יחזקאל מגלה לנו בנבואתו ששלב זה של מילת הלב יבוא אחרי קיבוץ הגלויות האחרון. לכן אמור, כה אמר השם אלוקים, וקיבצתי אתכם מן העמים, ואספתי אתכם מן הארצות, אשר נפוצות בהם, ונתתי לכם את אדמת ישראל, ובאו שמה, והסירו את כל שיקוציה ואת כל תואבותיה ממנה, ונתתי להם לב אחד ורוח חדשה אתן בקרבם, והסירותי לב האבן מבשרם, ונתתי להם לב בשר, למען בחוקותיי ילכו, ואת משפטיי ישמרו, ועשו אותם, והיו לי לעם, ואני אהיה להם לאלוהים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.